איזה לברק, איזה לברק, עם תומר לברק. חוזר הביתה. חוזר הביתה. יש! הנה, יואו, יש! וואה, וואה. תוציא אותו, תוציא, תראה איך הוא לוקח את הרולר. תוציא אותו. תרחון ענק! יואו! תראה איזה גודל! יש! רדוד פה, הנה, הנה, יש! סרגוס! יש! על עצמי, דה קונטקט! יש! יש, סרגוסה! יש! בוקר טוב, תומר, בוקר טוב! יש! וואו וואו יש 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 יש! אפלה! צביקה! וואו, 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 עוד סרגו! אוי, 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 ברח! הנה, יש! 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 צביקה! יש! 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 לא! הנה, יש! חזק! יש! לא! הנה, יו! יש! וואה, וואה! יו, דופק חזק! מה זה זה? לא כבר! עשר אגוס, יואו איזה פלטה, יואו, יואו איזה חתיכה בן פורת יוסף, יש תומר בפעולה יש, יש יאללה תומר תוציא אותו מה זה לוקוס לברק? יופי, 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 אח שלי. יופי! תוציא אותו. איזה אלוף. יואו! לוקוס! איזה יופי, תביא אותו. איזה יופי, תומר. תומר, אחי. יש, איזה אלוף.
אותו, תוציא את זה, איך הוא לוקח את הרולר? תוציא אותו. לא, לא מגיע, לא מגיע. יואו, איזה גודל! אחי ענק, זה סרחול ענק! סרחול ענק! יואו! תראה איזה גודל! יש! יואו! יש! תופס מפלצת, הדמוי, אני אחר כך אצלם לכם אותו, דמוי בגודל של אצבע, בגודל של זרת, יש! יש!